שלום, בסרטון זה נדבר על גופים זרים. כמו שניתן לראות, גוף זר הינו כל מה שמצוי בשקית ואינו חלק מהמוצר. גופים זרים יכולים לסכן את הבריאות ולגרום לחנק או פציעה. קיימים סוגים רבים של גופים זרים, כגון חרקים, שערות, ברגים וכדומה. על מנת לשמור על המפעל מחרקים, פזורים במפעל חרקנים רבים. שימו לב שכל החרקנים פעילים וכל הדלתות סגורות. בשביל לשמור על מוצרנו משיער, ישנה מספר פעולות שניתן לבצע. 1. לחבוש כיסוי שיער באופן תקין, כך שמסתיר את כל השיער כולל הזקן. 2. לבוש נכון ותקין. 3. ביצוע רולר בכניסה למפעל ולמחלקות השונות, כדי למנוע מהשיער להגיע למוצר. טרם הכניסה לשוקלות יש לבצע שואב שיער. שואב השיער הינו תנאי להפעלת עמדת החיטוי. למניעת כניסת ציוד אישי למוצר, נוריד את כל הציוד האישי במלתחות. הקפידו להגיע לעבודה עם לבוש חלק, ללא קישוטים ופייטים. בטיפול בקווים, הקפידו לאסוף את כל הציוד שפורק מהקו. במפעל שלנו קיימים גלאי מתכות, למניעת הגעת מתכת למוצר. חשוב לבדוק אותו ולוודא שפועל כראוי. לבניית תלונות של חתיכות ניילון, חשוב להקפיד על פתיחת שקים כנדרש. לצורך כך יש מכשיר ייעודי. במפעל מפוזרים קופסאות לאיסוף גופים זרים. תהיו ערניים לסביבת העבודה שלכם ושימו בקופסה את כל מה שיכול לסכן את לקוחותינו. זכרו, מהסביבה מוצאים ועל הילדים שומרים. עזרו לנו לייצר מוצר בטוח ואיכותי בעיניים עצומות.